אני לא חושב שיש אומה פלסטינית, אני לא חושב שיש אומה פלסטינית בכלל. אתה לא חושב שיש אומה פלסטינית? לא, אני חושב שיש אומה ערבית, ואני תמיד חשבתי ככה, ואני גם לא שניתי את דעתי, אני לא חושב שיש פלסטיניאן ניישן, אני חושב שזה המצאה קולוניאלית, פלסטיניאן ניישן. מתי היו פלסטינים? איפה זה? מה? כמו?